הילדים שלי רוצים לחזור לבית הספר פתאום. הילדים שלי רוצים לחזור לבית הספר פתאום. וזה פתאום. וזה הילדים שלי. וזה לבית הספר. מה פתאום? כי עכשיו באופיס דיפו מבחר מדהים של ילקוטים, מכשירי כתיבה, מדפסות, מחברות, מחשבים, ומבצע מתנות והנחות שישקע את המדינה. עם מתנות והנחות בשווי 10 מיליון שקלים. כל שני זוכה. אז אל תתפלי גבירתי, אם באופיס דיפו מתחשק להם לחזור לבית הספר פתאום. ברוכים הבאים לעולם המדהים של פאוורפנס. בואו אחריי בבקשה. עתי פאוורפנס, אפשר להעיף אותם, להטיז איתם, להסיע אותם, להבקיע איתם, לקלוע בהם, והכי חשוב, בכולם, כולם, כולם אפשר לכתוב. אני לא מאמין. פאוורפנס, העתים המשוכללים שיעופפו לכם את הראש. עתי פאוורפנס, להשיג בחנויות התעצועים וברשתות המובילות. עוד להיט מילנית. סימנים שעל הברז? זאת אבנית. שאני אשפשף? מה פתאום? יש לי סילית. צ'יק צ'אק. ואין אבני. סילית, מסיר אבנית ללא מאמץ. בואו הצטרפו לעולם הקסום של טומי. תמיד רציתם רכבות מהירות ומשוכללות. תמיד חלמתם על מכוניות גדולות ועל כל מיני פטנטים. עכשיו תוכלו לקבל את כל אלה ועוד הרבה יותר במשחק אחד, העולם של טומי. מוסיפים עוד מכוניות ועוד רכבות, בונים מסילות, כבישים וגשרים. העולם של טומי, להשיג בחנויות. בטוח טומי. היום, למה שרון וקיפי מתאמנים בחנות ספרים? רחוב זומזום היום, 2:30 חינוכית 2. הכוכב הכי גדול באמריקה. בקומדיה הכי מצחיקה בטלוויזיה. וויל סמית, הנסיך המדליק מבל אר, ראשון עד חמישי, 5:30 חינוכית 2. בעולם האמיתי נמשכים החיפושים. האם הוא חזר אחורה בזמן? האם הוא לחוד בעולם מקביל? האם יש עוד דרך חזרה? במלכודת העולמות, סדרת המסתורים של הקיץ. ראשון עד חמישי באחר, חינוכית 2, ערוץ 2. המהפכה הדיגיטלית אצלכם, בבית, בעבודה, בלימודים ובמוסד. יש רק תוכנית אחת שעושה את כל העבודה בשבילך. זום ביצת המחובר, שבת 11 בבוקר, חינוכית 2. הם צעירים. יפים. והם חיים הרחק מהעיר הגדולה. בעולם הולך ונעלם. I never want to lose my family. לשמר את התרבות זו המלחמה האחרונה. השמורה, 6:30, חינוכית 2. בהגיעו לגיל 18 מתגייס מיטב הנוער אל צבא ההגנה לישראל. השם! תהליך הקליטה בצבא אינו קל. גג 3 שנים. ורצוף קשיים, מכשולים ואין ספור שאלות. איך מגיעים לקטץ? גלי צהל. ללהקה צבאית. קורס טייס. נועה גרס, אילן ברמן, פקל 6, 6:06, חינוכית 2.